הוד השרון, ערב טוב קהל הקדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. פעם אחרונה שאמרתי, זה היה בשבוע שעבר, אמרתי ערב טוב, אמרו לי, לא ערב טוב, ערב טוב, ערב מצוין. ואז נכנסנו ככה לשיעור באווירה שהיא טובה ושמחה ומחייכת, שזה בעצם המטרה של כל השיעורים שלנו. נגיד בעזר השם שכל השיעור הזה הוא מוקדש להצלחה ושמירה של כל חיילי צה"ל וכל כוחות הביטחון ולהשבה של כל החטופים במהרה בימינו ולרפואה שלמה של כל חולי עמו ישראל ולרפואה שלמה של אנה אביה בתינה מרים, השם ישמרה ויחייה ויזכה אותה לאושר, אהבה ולרפואה שלמה ולבריאות איתנה במהרה בימינו ולהבדיל אלף ההבדלות שיהיה השיעור הזה גם ל... אילו נשמת ישורון בן שרה זיכרון לברכה ורועי בן אילנה זיכרון לברכה רוח השם תניחנה בגן עדן ותהיה נשמה צרורה בצרור החיים אמן ואמן קהל קדוש אני אגיד לכם ככה בכמה וכמה דברים שאמרתי אותם ואגיד אותם גם פה לפני השיעור הזה שהכנתי אותו היום זה שיעור ש לעניות דעתי אני אומר את זה הוא יסוד גדול להמשך החיים של כל אחד מאיתנו ואין ממני שמח מאוד ש 80-85% מהקהל פה זה בחורות ובחורים צעירים כי השיעור הזה זה בדיוק איך להתנהג עכשיו בחיים שלנו ואיך להתנהג בהמשך החיים שלנו איזה בן אדם אני כן רוצה להיות איזה בן אדם אני לא רוצה להיות ואת הדברים האלה אפשר ללמוד רק בשיעורי תורה. ואני משתדל להגיד את זה בלא נדר, גם לעצמי וגם לקהל, וחשוב לי מאוד שתדעו את זה, שלפני כל שיעור אני אומר לשם יתברך, הלוואי והשיעור הזה קודם כל יתקיים בי, שזה הדבר הכי חשוב. ככה אמר גדול בעלי תנועת המוסר, ש... אמר את זה רבי ישראל מסלנטר, הלוואי ואני אחזיר בתשובה רק את עצמי. לפני שאני דואג לכולם, הלוואי ואת כולם, אני אחרי זה אחזיר, אבל קודם כל את עצמי. לפני אני אגיד, למי שלא יודע את זה, ועדיין הוא בראש כזה שענן, שידע שהמצב כרגע במדינה, ובכלל הרוח היא נושבת לכיוון... מלחמת שבע החזיתות, למי שלא שם לב, איראן באיומים יומיומיים אומרים שהם הולכים לזרוק עלינו כל מיני סוגים של טילים וכתבאמים כאלו או אחרים. נגיד לכם למה אני אומר את זה, למה זה כזה חשוב. כי עשיתי שיעור לפני חודש, גם אצלכם זה היה ברעננה אמנם, לא פה, ודיברתי שמה על מה עתיד להיות רעננה, שמה שהנביא אמר לנו, הנביא שהיה, מה עתיד להיות, שהוא אמר לנו כבר מראש, יהיה דור שעריכם יהיו שממה. מי שיסתכל, אנחנו פה אומנם צפונית למדינה, אבל לא צפונית לגמרי. יש מקומות בצפון הארץ שהם שוממים לגמרי. אין שם אף אחד. שזה כל הגליל העליון, התחתון, מטולה, אביבים, קריית שמונה, אנשים מפונים כבר מעל שנה מהבית שלהם, ואין שם אף אחד. עריכם שממה, עריכם שרופות אש, ככה אומר הנביא. שמי שיסתכל, יראה שבאמת, בערי השאירו לנו את השרופה, השאירו לנו את הרוב, בוא נגיד, אם לא, כל הקיבוצים שם, כל מי שהותקף, אני ראיתי תמונה מזעזעת שהסוכה עדיין עומדת שם משנה שעברה. זאת אומרת, סוכה שלא פירקו אותה וגם לא שרפו אותה, היא משנה שעברה עוד עומדת שם. נכון, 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 נכון. אומרת התורה, אומר הנביא ישעיה, עריכם שרופות אש, זרים אוכלים אותה. הזרים רוצים לאכול לנו את המדינה. ואנשים נורא כעסו עליי שאמרתי את זה. אמרו לי, למה אתה מנבא שחורות? למה אתה נביא זעם? למה אתה כל הזמן אומר דברים לא טובים? אמרתי להם, זה לא אני אומר את זה. זה הנביא אמר את זה.
זה הקדוש ברוך הוא אמר לו להגיד את זה. תדע לך שיהיה זמן שיתקפו אותך, וזה לא משנה אם זה היה בעבר, אם זה עכשיו, שיהיה אנשים שירצו לאכול לך את המדינה ולשרוף אותה. והנה זה עכשיו קורה. ואני אומר את זה להרבה אנשים, רוב השיעורי תורה שאני עושה זה למטרה אחת יחידה, למען הקדוש ברוך הוא, ולמען שכל אחד מאיתנו יתעורר פה. יתעורר ויבין שגם איראן עכשיו מאיימים על ארצות הברית, לא רק עלינו הקטנים, גם על הדוד סם, ככה הוא נקרא, הדוד סם, על דונלד טראמפ, גם עליהם הם מאיימים. ואמרו לי, תקשיב, עלה עכשיו כבר המינון של הציפרלקס, יותר אנשים עכשיו לא ממש מסתערים על הנושא הזה של החרדות וכולם בלחץ. אני אומר לכם שיכול מאוד להיות שאנחנו, יכול מאוד להיות שאנחנו או שנותקף או שנתקיף. אני מקווה שאנחנו נתקיף, בוודאי שכן, אבל ככל הנראה אנחנו נותקף. אבל רשום בנביא שמלך איראן, נכון, מלך פרס, ירצה להקריב את כל העולם. זה כתוב בזוהר, זה כתוב בזוהר, נכון. נכון, זה כתוב בזוהר. הוא ירצה לפני מלך אדום, נכון, שזה ארצות הברית, ואז הוא ירצה להחריב את כל העולם. נכון. רשום בנביא זה יקרה. נכון, נכון. עכשיו השינוי שלנו תלוי בקשר. נכון. אני אגיד לכם מה אני חושב שאנחנו הולכים היום ללמוד. ואני אגיד לכם, אף על פי שברוך השם יש פה לא מעט אנשים ואני שמח בזה מאוד, וההקדמה של השיעור הזאת היא חשובה לי מאוד כדי שנבין את הנושא של השיעור. למה בן אדם לפעמים, וגם לא כולם, לא רוב האנשים הולכים, אוהבים ללכת לשיעורי תורה? לא רוב האנשים אוהבים ללכת, באמת שלא כולם. הרוב המכריע כן אוהב ללכת. יהודי אוהב לשמוע תורה, יהודי, יהודיה, אוהבים את התורה. אבל אני מכיר הרבה אנשים שהולכים לשיעורי תורה כבר הרבה מאוד שנים, ובאמת אני מלמד עליהם זכות, אין בסתר, אין בגלוי, אבל שום דבר לא זז. הוא הולך ושומע את השיעור תורה, וכמו שזה נכנס, ככה זה גם יוצא. באת לשמוע שיעור תורה, אשריך, תיישם אותו. באת לשמוע כבר שיעור תורה, באת לעשות נחת רוח לנפש שלך ולקדוש ברוך הוא, אשרייך, תיישמי את השיעור הזה. ואשריהם שכל מי שהולך לשיעור תורה, זה מבורך, זה בוודאי עדיף מלשבת בשכונה ולפצח פיצוחים ולעשן כל מיני דברים, ולשבת עם סתם שטויות ושעות בסוני ובפלייסטיישן ובלא חזר כל העבלים האלה. אבל אשריהם שכל מי שמגיע. עם כל זה, שידע אדם שהוא מגיע לשיעור תורה, שבשיעור תורה הוא מגלה בעצם מה החסרונות שלו. מה החסרונות שלו בתור הבן אדם, מה החסרונות שלו בתור היהודי, מה החסרונות של הבן אדם, ואיפה אני צריך וחייב להשתפר. וזה מה שעושה בעצם שיעור תורה. הוא עושה לבן אדם זום אין על הנפש. אני אגיד לכם למה אני אומר את זה. אף אחד מהיושבים פה בקהל, כולל אני, לא אוהבים להם, לא, בוא נגיד ככה, לא אוהבים לשמוע במה הם לא טובים. ביקורת. לא אוהבים ביקורת, בדיוק, אשריך דניאל. לא אוהבים ביקורת. אוהבים לשמוע, תגיד לי במה אני טוב. אל תגיד לי במה אני לא טוב. אני רוצה לשמוע במה אני טוב. למה הייתה חשובה לי ההקדמה הזאת? נגיד לכם גם למה הכנתי דווקא את השיעור הזה. יש סוג מסוים של אנשים שמתחברים לרב מסוים, ואני בעד תמיד. כל מי שמזכה את הרבים, אני אפר לרגליו. כל מי שגורם ליהודים אחרים להתקרב לקדוש ברוך הוא, כל רב כלשהו שגורם לבן אדם, וככה אתה צריך, ככה אתה חייב לבחור רב, שהרב הזה שאתה שומע אותו, הוא גורם לך להתקרב לאבא שבשמיים. הוא גורם לך להפסיק לעשות דברים לא טובים, הוא גורם לך להפסיק ללכת בחוסר צניעות, הוא גורם לך, אחרי ששמעת השיעור שלו, את כבר חושבת פעמיים לעלות תמונה לא צנועה לאינסטגרם, את כבר חושבת פעמיים, האם אני הולכת לעשות את הדבר הזה שאני צריכה לעשות אותו? האם הקדוש ברוך הוא יהיה שמח בזה? או שהוא יהיה עצוב ממני על זה? האם לשם יתברך בפעולות שלי,
שחס ושלום עכשיו אני הולך לפגוע בבת ישראל, שאם זה פה, אם זה בבית, האם הקדוש ברוך הוא יהיה שמח מזה שאני הולך לעשות את זה עכשיו? שאני הולך לשקר אותה בכל מיני דברים ולהריף עליה כל מיני מחמאות ויבלי שווא, העיקר שהיא תקשיב לי? אני הולך להחמיא לה בצורה שהיא תדע שאני רוצה אותה, אבל אני לא באמת רוצה אותה. אני רק רוצה שהיא תחשוב את זה. תדעו לכם שמה שעושה שיעורי תורה, זה גורם לבן אדם לחשוב האם אני הולך לעשות הצעד הבא או לא. נגיד לכם למה עשיתי את השיעור הזה. לפני כמה זמן היה לי איזה דיאלוג, ויכוחון, עם קרובת משפחה רחוקה שלי, שבעצם הבנתי מהשיחה שלי איתה של כמה דקות, איפה אנחנו אוחזים היום. במה אני חייב להשתפר, במה אני חושב שהרבה אנשים צריכים להשתפר בדבר הזה. ואני חייב להגיד את זה, ואני יודע שאפילו היא תראה את זה. היא הייתה מתנגדת מספר אחת לחזרה בתשובה שלי. היא לא אהבה את זה שחזרתי בתשובה. היא לא שמחה מזה. היא לא הלכה עכשיו ועשתה סיבת הודעה שחזרתי בתשובה. היא לא הכי אהבה את זה. אבל זה לא מנע ממני להתקדם בעבודת השם. זה לא מנע ממני להמשיך לעשות תורה ומצוות. זה לא מנע ממני ללכת ובעזרת השם יתברך לעשות כמה וכמה שיעורי תורה, והיא לא המתנגדת היחידה, היה לי עוד הרבה מתנגדים בדרך, אבל זה לא דומה לאף מתנגד שהיה לי, לפחות עד אותו זמן. היינו נפגשים פעם ופעם, אבל בפעם האחרונה הייתה בינינו שיחה על דרכי עבודת השם. היא אומרת לי, יש איזה רב אחד חמוד שאני אוהבת לשמוע אותו. מאוד אוהבת לשמוע אותו, אני אוהבת אותו ואני אוהבת את השיעורים שלו. אמרתי לה, פלונית, חמוד אומרים לפודל, רב הוא לא חמוד. רב הוא לא חמוד. רב מלמד אותך את דרכי עבודת השם. רב מלמד אותך מה מותר לעשות ומה אסור לעשות. אמרתי לה, צדיקה שלי, את שומעת את הרב הזה עושה לך טוב? היא אומרת לי כן. אמרתי לה, קודם כל אני שמח. אבל אז אמרתי לה שחייב תמיד לעלות במדרגות עם השנים. חייב תמיד, כמו שבן אדם רוצה שפעם הוא מרוויח בעבודה שלו 10,000 שקל, ועכשיו הוא רוצה להרוויח 15,000 שקל, כמו שבגשמיות אתה רוצה להתקדם, ככה גם ברוחניות. אם לא היית עושה זה משהו מסוים, כל שנה צריך לעלות ולהתעלות עוד ועוד ועוד. כשאני אמרתי לה את זה, היא אמרה לי, אויש, אויש, ככה, עם היד, אויש, אויש, איזה פרימיטיבי אתה. את אומרת לי, גם שהיית לא שומר תורה ומצוות, גם שהיית חילוני, עוד היית פרימיטיבי. זה פרימיטיבי, זה אחד שהוא חי בעבר. הוא חי עדיין עם הדברים בעבר, הוא עוד לא התקדם. היא אומרת לי, ושמעתי גם כמה מהשיעורים שלך, ואני רוצה להגיד לך שאתה קצת קיצוני. אמרתי לה, איזה רב את שומעת? אז היא אמרה לי את השם שלו. היא אומרת לי, הרב, הגאון, הדגול, רב פלוני. אמרתי לה, כמה זמן את שומעת אותו? היא אומרת לי, 15 שנה. אמרתי לה, יפה, מצוין. ואיך עבודת השם שלך? עולה במדרגות? אומרת לי, עולה גם עולה. ככה. אמרתי לה, יפה מאוד. ותגידי לי, אתם שומרים בבית תארת המשפחה, את הולכת למקווה כל חודש? היא אומרת לי, לא. אמרתי לך כבר שאתה פרימיטיבי, זה שייך לפעם. אמרתי לה, ושבת אתם שומרים? היא אומרת לי, אתה יודע, לא, מדליקה נרות, עושה זה, עושה פה, עושה שם. אמרתי לה, אוקיי. ובעלך מניח תפילין? אומרת לי, הוא יורד למטה ביום שישי, החבדניק, הוא מניח לו פעם בשבוע. אמרתי לה, שלושת הדברים ששאלתי אותך עכשיו, זה שלושה דברים ביסודות היהדות. זה היסוד של עם ישראל. מפה תבנה מה שאתה רוצה. מפה תחליט לעשות מה כן, מה לא. זה אתה. אבל שלושת הדברים האלה זה יסוד. אז היא אומרת לי, לא הבנתי, מה עכשיו אתה שופט אותי? יאללה, יאללה, תתקדם. ככה אמרה לי. ככה, הכל בצורה שהיא מכובדת. אני רוצה להגיד לכם משהו. למה היה לי חשוב לי ההקדמה הזאת? הקצרה שעשיתי עם הדיאלוג. תדעו לכם, יש לנו הרבה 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 סוגים של אנשים בעם ישראל. יש את החרדים,
יש את החילונים, יש את המסורתיים ויש את המבולבלים. יש אנשים שהם מבולבלים. הם בטוחים ב-100%, ב-1000%, שכל מה שהוא עושה זה מצוין. הוא בטוח, היא בטוחה שהיא שורה ראשונה בגן עדן אצל הקדוש ברוך הוא. הרב, אתה ראית איך אני מתפללת? אתה ראית? אני לא צריך לראות. הרב לא קובע שום דבר, מי שקובע זה השם יתברך. הרב לא קובע כלום. ואמר רבי חייא במדרש רבה, עלובה העיסה שנחתומה מעיד עליה. מה אנחנו, איך זה בלשון העם? אין הנחתום מעיד על עיסתו. אין האופה מעיד על העוגה שהוא הכין. אין דבר כזה. אומר רבי חייא במדרש, תדע לך, אם אתה מעיד על עצמך, זה הדבר הכי גרוע שיש בעולם. כי אמר הגאון מווילנה, אפילו בני אדם לא יכולים להעיד עליך. שתדעו לכם את זה. שאתה אומר למישהו, תמה, תשאל את החברים שלי, כולם יודעים, תשמה, תשמיד את החברות שלי, איזה בחורה טובה אני. לא. רק אחד יכול להעיד עליך, זה הקדוש ברוך הוא. ואתה לעצמך יכול לדעת באמת מי אתה. אבל אין הנחתום מעיד על עיסתו, ואומר רבי חייא, עלובה עיסה שנחתומה מעיד עליה. בן אדם עלוב רק יכול להעיד על עצמו. תדעו לכם, שלפני כמה וכמה ימים, לא עכשיו, היה את היולה של הרב יורם אברג'יל זצ"ל, והיום אנחנו נמצאים ביולה של הרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהוא היה גדול הגדולים, שבזכותו יש היום הרבה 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 בעלי תשובה. והרב יורם אברג'יל אומר בספר שלו בצור ירום, כל יהודי חייב לדעת חסרונותיו, כל יהודי חייב לדעת החולשות שלו ואת המגבלות שלו, ואין כזה דבר בעולם יהודי שלא טועה. תדעו לכם, צדיקות יקרות וצדיקים, אם יש פה מישהו בקהל שהוא קרוב לבן אדם שאומר לך, אני אף פעם לא טועה, תתרחקו ממנו. אם יש לכם מישהו קרוב אפילו, שאתם חייבים להיות איתו בקרבה ואין מה לעשות, תתפסו מרחק מהדעות שלו. כי אין דבר כזה בעולם שיהודי לא טועה. אין דבר כזה בן אדם שלא טועה. בן אדם שאומר לך שהוא לא טועה, הוא הבן אדם מאוד גאוותן. בן אדם גאוותן מאוד. כי יש רק אחד בעולם הזה שהוא לא טועה, זה הקדוש ברוך הוא. רק אבא שבשמיים הוא לא טועה. אבל כל יהודי יכול לטעות. כל יהודי, חלק מהעבודה של הבן אדם בחיים זה עבודה של נפילות. זה העבודה שבן אדם יודע את החסרונות שלו. שאלו את אחד המנהיגים שלנו בטלוויזיה לא מזמן, ואני מאוד מצטער שהוא היה המנהיג שלנו אם הוא ככה ענה. הוא אמר, תגידו, המראיין, הוא שואל אותו, תגיד לי, אם היית נולד עכשיו עוד פעם, אם עכשיו היית נולד עוד פעם, והיו שמים אותך המנהיג שוב, תגיד את האמת, היית עושה את הכל אותו דבר, בלי אף שינוי, בלי אף שינוי, בלי שום דבר? הוא אמר, הייתי עושה את אותו דבר, בלי אף שינוי, כי אני אף פעם לא טועה. תכניסו לכם את זה טוב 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 לראש, למי שהולכת להיות פה פעם אישה של מישהו, בעזרת השם כולם פה התחתנו, למי שהולכת להיות פה אישה, למי שהולך להיות פה פעם בעל של מישהי, אף פעם אל תגיד אני לא טועה. כי אין כזה דבר בן אדם שהוא לא טועה. אין כזה סיכוי שבן אדם יכול להגיע לחיים טובים בלי שהוא טועה. אין דבר כזה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יש כזה סיכוי בעולם שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לסלוח למישהו? יש כזה דבר? אין כזה סיכוי, נכון? יש כזה דבר שהשם יתברך, מישהי פה או מישהו פה עשה פה משהו אי פעם, והקדוש ברוך הוא לא רוצה לסלוח לו? אין כזה דבר, נכון? נכון? כולו טוב. עכשיו אני הולך להכין לכם משהו מהתורה. לא הרבנים כתבו אותו, לא צדיקים כתבו אותו, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר את הדבר הזה, משה רבנו אומר את זה, תקשיבו טוב. זה כתוב בפרשת ניצבים. משה רבנו נפרד מעם ישראל בספר דברים ואומר להם, היום לא אוכל ללכת ולבוא,
היום אני עוזב אתכם. רק יש לי רק דבר אחד היום, היום, להגיד לכם אותו. כתוב בפרשת ניצבים, תקשיבו טוב. והיה, בשומו את דברי העלה הזאת, מה זה העלה הזאת? את התורה, שכתוב בה גם כללות וגם ברכות. והתברך בלבבו לאמור שלום יהיה לי. יש בן אדם עכשיו שומע שיעור תורה, אומר, הרב הזה, סתם מדבר שטויות. מה הוא אומר בלב שלו? שעזוב, שלום יהיה לי. כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות ערבה את עצמה. אני אלך בשרירות ליבי, אני אמשיך לעשות עבירות, הכל יהיה בסדר. השם יתברך תמיד, הוא תמיד יעשה לי רק. זה שיעור, זה שיר פצצה. אבל זה שיר שיכול להכיל אותך גם בהרבה אשליות. כי השם יתברך תמיד אוהב אותי, לא משנה מה אני אעשה, זה לא נכון. כי הנה התורה אומרת את זה. והתברך בלבבו, מה שרשי אומר, לשון ברכה, יחשוב שלא יובני הכללות האלה ויהיה לי שלום. הכל יהיה בסדר איתי. זה הקדוש ברוך הוא אומר, תקשיבו טוב. לא יאווה אדוני סלוח לו. הקדוש ברוך הוא לא ימחה לו. שהוא אומר אצלי הכל בסדר. אני אלך רגיל. הכל טוב. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לסלוח לבן אדם כזה. כי אז יעשן אף אדוני וקינאתו באיש ההוא. הקדוש ברוך הוא גם יכעס עליו. לא, מי שאומר הכל יהיה בסדר הרב, עזוב אותך, לא צריך לעשות ככה ולא צריך לעשות ככה והכל טוב, אני אמשיך ללכת ככה ואני, הכל בסדר, אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, לבן אדם הזה אני לא סולח אף פעם, כי הוא חושב שאין לו חסרונות, הוא חושב שהכל טוב איתו, שלום יהיה לי, ואומר ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים. שמעתם? מה, מי מדבר פה? הקדוש ברוך הוא. תקשיבו טוב, אני אומר לכם, בנות יקרות, תקשיבו טוב, אין כזה דבר שבן אדם אומר לעצמו, אני לא בסדר, אני בסדר גמור. להפך, כל רגע בחיים שלך, אתה צריך לחשוב במה אני צריך להשתפר. איפה אני צריך לתקן בדיוק, לתקן את מה שאני עושה היום לא טוב. וזה מה שעושים בשיעורי תורה. שבן אדם מגיע לשיעור תורה, אם הרב הוא לא חמוד ואומר לך, צדיק שלי, צדיקים שלי, איזה מישהו אומר לך, אתה נשמה גבוהה, הוא בוגד באשתו. אתה נשמה גבוהה, אתה, מה? הרב אמר לי שאני נשמה גבוהה. הוא מאכיל אותו אשליות. שהכל מה? הכל בסדר איתו, ומה הוא אומר? שלום יהיה לי, בשרירות ליבי אלך, אני עדיין אמשיך לעשות את זה, ורבנו, הכל טוב. זה לא נכון. בדיוק. אין כזה דבר בן אדם שלא טועה. אין כזה בן אדם שחז ושלום, בלי כוונה, פוגע באנשים. פגעת בחברה שלך, נכון? אמרת לה איזה מילה לא במקום, רשמת עליה איזה משהו לא יפה. אם אתה לא יודע שבאותו רגע אתה טעית, תדע לך, אתה בן אדם מאוד מאוד מסכן. אתה בן אדם מאוד מסכן. כי חז"ל תקנו לנו כל לילה, לפני השינה, לא רק את הקריאת שמע, לעשות חשבון נפש. הרי אני מוכל וסולח לכל מי שהקנית אותי, לכל מי שחטא כנגדי. היה כזה אחד. קראו לו דוד המלך. כולם היו בני אדם, רק הוא אמר על עצמו, אני תולעת ולא איש. אני שום דבר. כולם יותר טובים ממני. כולם יותר חכמים ממני. אפילו שהכתירו אותו למלך, שמו לו את הכתר על הראש, אומרת הגמרא, יצא לו פסוק אחד מהפה. שיר המעלות לדוד, אדוני, לא גבה ליבי, ולא רמו עיניי, ולא הלכתי בגדולות מנפלאות ממני. אבא, זה שעשית אותי עכשיו גדול, אני לא שוכח שפעם הייתי קטן. יש אנשים, בטח אתם הכירים אותם, כן? שפתאום הם התפרסמו עכשיו. פתאום נהיה לה מלא עוקבות, מלא עוקבים, היא כבר לא רואה אף אחד יותר בעיניים, היא כבר לא מסתכלת יותר על אף אחד,
היא כבר לא שומעת יותר לאף אחד, כולם בכיס הקטן שלה. זה שבן אדם עולה לגדולה, זה שבן אדם היום כולם הוא אצלו וואו. אומרת הגמרא, אוי לה לגדולה שמקברת את בעליה, אוי לה לגדולה שאינה מותירה דבר. אתם חושבים שלהיות בן אדם שהוא גדול ובולט זה טוב? זה לא הכי טוב. זה לא הכי טוב. אתם יודעים מה אני שמעתי? שמעתי איזה רב אחד שאני מאוד מאוד אוהב אותו. מאוד. הוא עזר לי מאוד בעבודת השם שלי. בעבודת השם שאני עובד אותה כל יום. הוא אמר באחד השיעורים שלו, כי אם אתה יצר הרע, עבד עליי שאני צדיק. שמעתם? כמעט היצר הרע עבד עליי שאני צדיק, כמעט. למה? לקחו אותו לאומן, את הרב הזה, שמו אותו על איזה כיסא, ו300 אנשים התחילו להסתובב סביבו, ולשיר שירים של אומן, וכולם שמחים, וכולם צועלים. הוא אמר, כמעט, כמעט, הוא הפיל אותי שאני צדיק, ואני בכלל לא צדיק. תדעו לכם, אומר אבוד רבי נתן, יש לך חברים, מקצתם משפחים אותך, מקצתם מוכיחים אותך. יש לך איזה חברה שכל הזמן אומרת לך כמה טובה וכמה הצדיקה וכמה כל הכבוד לך, שימי אותה בצד. למה? אני אגיד לך. לא, לא, מה פתאום? לא, לא, לא. שימי אותה בצד. למה? כי בגללה, תמשיכי בדרך שלך. אבל אם יש לך חברה שמוכיחה אותך, מוכיחה אותך במה טוב בסדר, אה? למה? היא לא מקנה. היא לא מקנה. למה בנות תמיד חושבות קינה? למה? כל הזמן זה קינה. זה לא נכון. זה לא נכון להגיד כולם. זה לא נכון. את יודעת מה? איך קוראים לך? ליאור. נגיד לך את מה שהגמרא אמרה. הגמרא אמרה, לעולם אישה מקנה בירך חברתה. היא קנתה סמלה, היא גם רוצה סמלה כזאת. היא קנתה עכשיו איזה תכשיט, העלתה אותו לאינסטגרם, היא גם רוצה כזה. לעולם זה ככה, אבל מי הבן אדם האמיתי שהוריד מעצמו את מידת הקינה? זה הבן אדם היחיד שתקשיב לו אי פעם. למה הוא רוצה, אומר אבוד רבי נתן, בטובתך. את גם אוהבת אותה, נכון? כן. גם תשפחי אותה, אבל גם תגידי לה במה היא לא בסדר. אתה יודע שאמרת משהו, זה מצחיק. כי היא תמיד אומרת לי במה אני צריכה לתקן, ואני אומרת לה שהיא תמיד צדיקה. אז מי אוהבת מי יותר? היא אותי. נכון. למה? כי היא רוצה תמיד בטובתך. איך אתה מזהה את זה שבן אדם הוא רוצה בטובתך? הוא אומר לך במה אתה לא בסדר. איך אני שמח שכולם מקשיבים ועונים וזה, חזק, חזק, חזק. תדעו לכם שגם בעולם התורה זה קיים. היה רב אחד גדול, קראו לו הגאון מווילנה. הגאון מווילנה, שהוא אחד היה רבנים, אוי, אין דברים כאלה. נכון, יש לו גם את הזוהר, נכון, יש לו את הפירוש על ספרה דצניעותה של הגאון מווילנה. הוא היה מפרש את הזוהר, והוא לקח רב אחד, גם גאון, המגיד מדובנה, אמר לו, תקשיב, אני רוצה שתעמוד לידי כל היום. כל היום תעמוד לידי. אמר לו, למה? אמר לו, תגיד לי מה אתה רואה בי, לא בסדר. אמר לו, מה? אמר לו, וגם אני אשלם לך. אמר לו, מה פתאום? אני אעמוד על יד הרב? אני יכול להגיד לרב במה הוא לא בסדר? כן. כי אין דבר כזה בעולם שבן אדם לא טועה. זה לא קיים. אני רוצה להגיד לכם משהו, שיש הרבה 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 בלשון העם שאומרים את זה, דרך ארץ קדמה לתורה, נכון? מתים על המשפט הזה. אומרת התורה, אומר המשנה באבות, רבי אליעזר בן עזריה אומר, אם אין תורה, אין דרך ארץ. אם אין דרך ארץ, אין תורה. אבל מה קדם למה קודם? התורה. איך אתה יודע אם הדרך ארץ שלך היא טובה או לא? או אם אתה עכשיו מתנהג כמו בן אדם או לא, בתורה כתוב את כל המידות האפשריות שיכול להיות לך. ואומר מרן הרב עובדיה, שהיום זה יום ההילולה שלו, בספר שלו, הוא אומר על המשנה הזאתי,
תגיד לי, אתה הולך לעשות עכשיו עוד מעט בעזרת השם, בעזרת השם, כולם פה, מסע ומתן, אתה הולך למכור דירה, אתה הולך לקנות דירה, אתה הולך למכור אותו, אתה הולך לקנות אותו, תגיד לי, איך אתה יודע שאתה עושה את הדברים כמו שצריך? איך אתה יודע שאתה לא גונב את הבן אדם? איך אתה יודע שהכל אצלך במסע ומתן באמונה? אומר הרב עובדיה, תדע לך, שקודם כל זה התורה. כי התורה מלמד אותך איך להיות בן אדם, איך לא לגנוב, איך לא לגזול, איך לא לשקר, איך לא להיות בעל חמדה, איך, זה מה שהתורה. ואז מגיע דרך ארץ. אני אגיד לכם איזה משהו, עכשיו אנחנו נמצאים באמצע ספר בראשית, ממש, בפרשת לך לך, עכשיו זה הפרשה הזאת. כל ספר בראשית, שלוש מצוות. כל הספר הזה, שלוש מצוות. מצווה הראשונה, פרו ובו, מצווה השנייה, ברית מילה, אברהם אבינו עושה ברית מילה, והמצווה השלישית, לא תאכלו מגיד הנשה, יש איזה חלק בפרה, בבהמה, שלא אוכלים אותו, לא תאכלו, זה מה הקדוש ברוך הוא אמר. רבי דניאל, אז מה זה כל הספר הזה? אז למה צריך את כל הספר הזה? אומרים רבותינו, שכל הספר הזה של התורה, ספר בראשית, זה ספר שמדובר על האבות שלנו. איך הם התנהגו? דור ישרים, ספר הישר זה ספר בראשית. כל מה שאתה צריך לדעת איך להתנהג כמו בן אדם, כתוב בספר בראשית. איך אתה בוחר אישה? איפה אתה בוחר אישה? לא איך, איפה גם? איפה? איך? מה אמרת, מה אמרת? תגידי, תגידי את מה שאמרת. לא, לא, תגידי. ליד הבאר. ליד הבאר, יפה, את שומעת השיעורים, כל הכבוד. למה ליד הבאר? אל תעני, אבל תעני במחר לנו. איפה היו מוצאים אבותינו את הנשים שלהם? איפה? ליד הבאר. ליד הבאר, למה? כדי להיות איך היא מתכופפת. שמעתם? לראות מי מביא המים. איך אתה אומר את זה, באיזה צורה? לא, בשביל לבדוק צניות. נכון? לבדוק צניות. בדיוק. לבדוק איך האישה הזאת, היא מתכופפת בצורה צנועה, יושבת על הברכיים, ואז מושטת את המים, או שהיא מתכופפת בצורה לא צנועה, כדי שכולם יסתכלו עליה ויראו אותה. ככה בדקו אבותינו איך לבחור אישה. איזה דבר, איזה מחשבה. למה? תדעו לכם פה, נשים צדיקות וכמו, ממש אני אומר, כמו אחיות שלי, ויש לי אחיות, אני יודע בדיוק מה זה. תדעי לך, שכמו שאת מציגה את עצמך, ככה גם יכבדו אותך. אם חס ושלום אישה מציגה את עצמה בחוסר צניות, אל תצפי מהצד השני שיכבד אותך. כי אם אישה לא מכבדת את עצמה, אף אחד אף פעם לא יכבד אותה. יכול להיות שיסכימו איתי, יכול להיות שלא יסכימו איתי, זה לא אני אמרתי את זה. זה התורה אמרה. למה? כל כבודה בת פנלך פנימה. כל הכבוד של האישה פה, כל הכבוד שלה, ותדעו את זה גם, גברים יקרים למי שיושב פה, כל הכבוד של האישה היא בת מלך, אבל איפה זה פנימה? ממשבצות זהב לבושה. איפה הכבוד של האישה? בלבוש שלה. למה? תכננתי אולי להגיד את זה לקראת סוף השיעור, אני אגיד את זה עכשיו. יש אנשים, בין פה, בין בבית, שהם יושבים, וסליחה שאני ככה אומר את זה, ממורמרים על החיים שלהם. נשואים. ממורמרים ממש. אתם יודעים למה? נספר לכם. הוא אומר לעצמו אחרי שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שהוא נשוי כבר. הוא אומר לעצמו, איך נפלתי? איך התרסקתי? הוא אומר את זה לעצמו בלב. הוא היה כל כך מסונבר מאיך שהיא נראית, מעמוד אינסטגרם שלה. הוא היה מסונבר. הוא הלך אחרי זה. הוא חיפש פצצה. הוא קיבל פצצות אבל. לא הרב, אל תדאג, אני אשנה אותה. אתה לא תשנה אותה אף פעם. אל תדאג הרב, אני אחזיר אותה בתשובה. אתה לא תצליח. כי אם אתה הלכת רק בגלל היופי שלה, אני אגיד לך מה שלמה המלך אמר, שקר אכן, תדע לך, אתה לא מתחתן עם יופי, אתה מתחתן עם מה? עם אופי. מה אמרת, מה? קטע מהקידוש. נכון, זה קטע מהקידוש, נכון, יפה מאוד. יש את חיל. ולמה זה כתוב דווקא בסוף, שתבין שזה הדבר האחרון. זה לא כתוב בהתחלה, כי בהתחלה כתוב את כל המידות היפות שצריכה להיות לאישה. בגלל זה אומרים את זה בערב שבת, לאימא ולאישה,
בקידוש. אבל לפני זה שתדעו לכם את זה, שהדבר המהותי הזה של האישה, ואני אגיד את זה פה גם בעוד השיעור הזה, זה הדבר... מה קרה? חטלטול. מעניין למה הוא הלך דווקא לשם. תדעו לכם שהדבר הזה, שבשיעור תורה מגלים את החסרונות של האדם, זה הדבר הכי מבורך שיש. כי יכולים לבוא ולהגיד, בוא נה, הרב הזה, איזה מציק הוא, איזה... אני לא מחפש להיות כזה. אני מחפש שכל אחד יצא מהשיעור הזה, אני אומר את הדברים רק בגלל שאני אוהב פה את האנשים. בגלל שאני אוהב את כל היהודים והיהודיות שיש פה, וכל האנשים שצופים בנו בבית. אני אף פעם לא אוהב להרוס למישהו את השמחה שלו. גם בן אדם עכשיו הוא שמח בעבירות שלו, השמחה הזאת בסוף תהיה לתוגה. זה לא משהו שהוא יימשך. עכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה על בן אדם בתורה שלנו שהקדוש ברוך הוא ממש לא אהב אותו. הוא גם קורא לו ככה. הוא גם אומר את זה בלי להתבייש. אני רוצה לתת לכם דוגמה לבן אדם שהתורה אמרה את זה עליו, שהוא גס רוח. וזה בעצם המהות של השיעור שלנו. השיעור הזה בעצם הוא על אנשים שהם, אין בהם לחלוכית של מידות. אומרת התורה שהיה אחד שקראו לו טיטוס, הגמרא הזו מופיעה במסכת גיטין בדף נ"ו. טיטוס החריב את בית המקדש. הוא זה ששרף אותו, שרף את ההיכל. הוא עשה דברים נוראים מאוד, הוא רצח מלא אנשים, הוא זה שבעצם תקע את היתד והחריב את בית המקדש, את הנזר הבריאה של השם יתברך. אומרת התורה דבר מזעזע מאוד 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 מאוד, שהוא נכנס לבית המקדש, מה הוא עשה? לקח את הפרוכת של קודש הקודשים וקרא אותה עם החרב שלו. ושהוא קרא את הפרוכת, יצא מהפרוכת דם. הקדוש ברוך הוא רצה לעשות לו נס. למה? תחשוב שרצחת אותי. תחשוב שהרקת אותי. תחשוב שעשית לי גם רע. אומרת התורה, אומרת הגמרא, שבאותה פרוכת שהוא קרא אותה, הוא גם אסף בה את כל כלי המקדש. אסף אותה והלך לים. אומרת התורה, שאיכשהו עלה לספינה, מה קרה? התחיל רוח הים, התחיל הסוער, סוער, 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 הים נהיה סוער. ואז הוא עמד בסיפון ואמר, זה הקדוש ברוך הוא הזה, הוא יכול עליי רק בים. תקשיבו מה הוא אומר. הקדוש ברוך הוא יכול עליי רק בים. למה? את פרעה הוא הטביע בים, את סיסרא הוא הטביע בים, גם עכשיו אותי הוא רוצה להטביע בים. מיד שהוא שמע את זה, השם יתברך, השקיט את הים. ירד טיטוס מהאונייה, אמר הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב, בריאה קטנה יש לי בעולמי. מה השם שלה? יתוש. יתוש. יתוש שמה. והיא כל כך מיוחדת, הבריאה הזאת, שעד היום אנשים לא יודעים אפילו איך לייצר, כל המדענים, רגל של יתוש. מרוב שהיא בריאה שהיא מיוחדת, והיא בכלל היא לא שוקלת, שהוא מתיישב עליך לעקוץ אותך, אתה בקושי מרגיש אותו. אומר, הבריאה הזאת כל כך שהיא מיוחדת, שהיא בולעת דם, אבל היא לא מוציאה כלום. היא רק אוכלת. להוציא משהו היא לא מוציאה, היא רק לוקחת. גם אתה, כמו שאתה לקחת, אני אתנקם בך, אמר הקדוש ברוך הוא. והכניס לטיטוס היתוש לתוך האוזן. והיתוש הזה ניכר לו במוח, טק, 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 שבע שנים, תקשיבו טוב. שבע שנים. יום אחד הוא עבר ליד איזה נפח, הנפח נתן בום על איזה, לא יודע, התכת, אלומיניום, היתוש הפסיק. שכר את הנפח הזה, אמר לו, אתה תהיה על ידי כל היום, העיקר שאני לא אשמע את הנקירות האלה. בסוף היתוש הזה הרג את טיטוס, אחרי שבע שנים. פתחו לטיטוס את הראש, ראו
שהיתוש הזה נהיה ציפור, גודל 2 ליטר, ככה, משהו ענק. אומר רבני יהוידע, אתה יודע מה זה בא ללמד אותנו הדבר הזה? רבני יהוידע זה רבנו הבן איש חי. אתה יודע מה זה בא ללמד אותנו הדבר הזה? תדע לך, אנשים לפניו השמידו את עם ישראל. הם חזרו בתשובה, הם התגיירו, הגויים האלה, הם התגיירו בסוף. למה? אומר המהר"ל, היה בהם לחלוחית של טוב. זה אף פעם לא היה בו טוב. זה נכנס חוץ מכבודכם עם פרוצה לבית המקדש. ועשה איתה את המעשה על ספר תורה. אין בו לחלוחית של טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, רשע בן רשע אתה, אביך עשיו הוא. תדעו לכם, למה סיפרתי לכם את זה? כי אומר רבני יהוידע, תדע לך, כמה שווה לא להיות בן אדם שיש לו מידות רעות וגס רוח. שאפילו יש בך מידה אחת טובה, מידה אחת טובה, תשפר אותה. תחשוב איפה אני צריך תמיד עוד להשתפר במידות, כי תראו מה קורה שהשם יתברך רוצה להתלבש על מישהו, ועוד מישהו כזה, להבדיל אלף ההבדלות מפה, שפה כולם יהודים טובים וקדושים, זה לא הדוגמה, אבל זה בדיוק המעשה הזה פה. שהוא אומר לך, תדע לך, עדיף לך תמיד להיות בן אדם טוב, אומר המהר"ל, אומר רבני יהוידע. למה אני אומר לכם את זה? כי כל כך כואב לי, עד עמקי נשמתי על הדור הזה. מאוד כואב לי. דור שמתחצף לכל מה שזז. דור שכל מה שיש לו להגיד, אומר אותו. כל מה שהוא חושב, הוא גם אומר. כל מה שהיא רוצה להשמיע את הדעה שלה, היא גם אומרת אותה. לא אכפת לה במי היא פוגעת, לא אכפת לו את מי הוא דורס. לפני כמה זמן נכנסתי לתחנת דלק, בראשון לציון זה היה. נכנסתי ותדלקתי את האוטו שלי. נכנסו 2 רכבים אחריי, אחד אחרי השני. הרכב השני, בלי לשים לב, עלה על העלייה שם, בום, נהיה לו פנצ'ר בגלגל. זה היה הבן שהוא יושב ברכב הזה ואבא שלו נוסע לפניו עם אוטו. הוא אפילו לא קרא לו אבא, הוא קרא לו בשם שלו. אמר לו, איציק, תראה מה קרה, איציק, לאבא שלו. איזה חוצפה זה לקרוא לאבא בשם שלו. איזה חוצפה זה לדבר ככה לאבא. אמר לו, זה אתה אשם, והתחיל לצעוק שם. ופתאום האבא הזה אומר, אתה רואה מה זה הבן שלי? תראה הרב, תראה. תראה איך הבן שלי מדבר אליי. רציתי לבכות באותו רגע. אתם יודעים איזה צער זה שילד ככה מדבר לאבא שלו? איזה צער זה שככה בת מתנהגת לאימא שלה או לאבא שלה. אתם יודעים איזה צער אתם עושים להם? אנשים לא יודעים את זה. ובדור האחרון חוצפה יסגה. נערים פני זקנים ילבינו. לא מתבייש לדבר ככה לבן אדם מבוגר ממך ביומיים, שלא נדבר על אנשים יותר מבוגרים ממך. ועל זה צועק את התורה. שזה דור, שבא לפני המשיח ממש, שזה מה שהגמרא אומרת. אני אומר לכם את זה בכאב ממש ממש גדול. כל יום, אני לא מגזים, אני אומר לכם, כל יום מגיע אליי סיפורים לאוזניים שלי, בעיקר על אנשים שפגעו באנשים, בעיקר על ילדים שפגעו בהורים שלהם כל יום. אתם יודעים, אתם לא יודעים איך זה מצער אותי הדבר הזה. שהאנשים שאתה הכי צריך לסגוד להם, האנשים שאתה צריך הכי הרבה להשתחוות להם, אנשים שעשו בשבילך הכי הרבה מה שאף חברה אוהבת, לא תעשה אף פעם, עם כל הצער שבדבר. אמא שלה אוהבת אותה יותר מאשר את אוהבת אותה. מסכימה איתי? זאת אמא. אבל אני אומר לכם את זה פה היום, בבקשה ממכם, לכל מי שיושב פה, אל תפגעו בזוג הזה. אל תפגעו בזוג הורים האלה, להפך, תעשו להם נחת. שהתורה אמרה שאתה עושה לאבא ואמא נחת, הקדוש ברוך הוא עושה לך נחת. לא תעשה להם נחת, לא תהיה לך רגע אחד בחיים של נחת. כי אם אתה מצייר את השותפים שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, לא יצא לך מזה אף פעם. מידה כנגד מידה. נכון. הבן שלו יתנהג אליו ככה. נכון.
מישהי שאלה אותי שאלה. ואני אקריא לכם גם את השאלה הזאת, כי השאלה הזאת נוגעת לכל מי שיושב פה, כולל אני. יש תופעה עכשיו שנקראת תופעת הנרקסיזם. שמעתם את זה? נרקסיזם זה בן אדם שהוא חושב שהוא הכל וכולם זה אולי כלום. אולי. אבל הוא, כולם צריכים תמיד להשתחוות לו, השמש זורחת לו מהזה, הכל, הכל אצלו מושלם. הוא תמיד זה שמייצר ריב, ואחרי זה הוא רוצה שיבקשו ממנו סליחה. הם מכירים את האנשים האלה? אנשים כאלה שמייצרים ריב, והם רוצים שאחרי זה... שלום הרב, יש לי שאלה לגבי חברה שלי, נרקסיסטית סמויה. סבלתי ממנה שנים, היא השפילה אותי ועד היום. על אף שכבר שנה אני מנותקת ממנה מכל קשר. אנחנו עובדות ביחד. התעללות והשפלות האלה היו לא כל סיבה. כשהיא פנתה אליי והבינה שאני מתעלמת ממנה, יצאה אליי ועשתה לי שיימינג עצום, כאילו היא הקדוש המעונה, והיא זאת שתמיד הייתה פוגעת בי. ולמזלי שהחברות שלי הקרובות לא נשאבו להצגה הזאת. כיום לטענתם אני צריכה לסלוח לה, בגלל שאנחנו נמצאים בימים האלה עכשיו, ימים שהם כל אחד צריך להבליג, למחול ולסלוח. אבל אני לא יכולה, הרב, אני לא יכולה להרשות לעצמי, לחזור אחורה. לא מסוגלת שהיא תפנה אליי יותר. כל השיחות האלה ממש לא מעניינות אותי. כל העולם סובב סביבה. ואין לי ספק שהיא תפנה אליי כאילו לא היה כלום. בן אדם רב, התחרה, התחרה, התחרה פיצוצים, אחרי זה כאילו שום דבר לא קרה. זה תופעת הנרקסיזם. הרב, הייתי מדברת איתה רגיל לפני כולם, והיא הייתה מתנקמת בי כל פעם בעבודה, מרחלת עליי ומשפילה אותי. תוך כדי שיש גם הרבה תופעות מוזרות. כיום נוח לי ככה. מה דעת הרב? האם אני צריכה לסלוח לה? האם אני צריכה לקבל אותה אליי חזרה? מה הרב אומר? זו השאלה. תודה מראש ושיהיה לך שנה טובה ומבורכת. עניתי לה ככה. שתדעי לך שלקדוש ברוך הוא הכי חשוב בעולם יותר מכל התורה כולה זה השלום. אם יש משהו שהשם יתברך הכי הרבה רוצה ואוהב מהכל, זה המידה הזאת שנקראת שלום. ובלב שלך, ובלב שלך בשבילך, אני אומר לך, את חייבת, חייבת למחול לה. בלב שלם. בלב שלם, באמת. בלב שלם, כן, למחול לה בלב. למחול לה גם בלב וגם בלב שלם. אבל להמשיך להישאר סמרטוט רצפה שלה ושידרכו עלייך וירמסו אותך יום יום שעה שעה, זה אני לא מסכים. זה אני לא מסכים. זה שבן אדם צריך למחול ולהעביר על המידות שלו, מחלת. אין בעיה. אבל אל תיתן לאותו בן אדם להמשיך ולדרוך עליך ולעשות לך סמרטוט. זה בוודאי שלא. ואמרתי לה שהקדוש ברוך הוא נתן נוסחה בעולם לזה, שנאמר, בורא ניב שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר אדוני ורפואתיו. יש לך שפתיים, נכון? בשפתיים האלה אתה יכול או לברך או לקלל. שלום שלום, תעשה שלום, אבל מה? לרחוק ולקרוב. תתרחק. עשית שלום. חיבוקים, נשיקות, ארוחה טובה. אבל אם אתה יודע שהבן אדם הזה ימשיך לפגוע בך ולרמוס אותך, תתרחק ממנו. כי בן אדם שלא יודע להודות על הטעויות שלו, זה בן אדם שהוא מסוכן. זה לא רק הגאווה, זה עוד הרבה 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 דברים בתוך הבן אדם הזה. אמר השם ורפואתיו, זו הרפואה הכי גדולה שיש בעולם. אני אומר את זה כאן, לקהל הקדוש. בין אחים, בין אחיות, בין חברים טובים. אם אתה יודע שכל פעם שיש לך איזה ישיבה עם הבן אדם הזה וכל פעם אתה תריב איתו, אל תבוא. מה, אבל הרב, יושבים כולם במשפחה. נכון, אבל אתה רואה לכולם את האווירה שמתחיל ריב. אל תבוא. מה הרב, אני לא אבוא לאמא שלי? תבוא. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. מתי שאתה רוצה.
אבל אל תהרוס לכולם את החיים. אל תהרוס לכולם את האווירה של החג, את האווירה של השבת. לא כי אתה הורס, כי הבן אדם שעומד ממולך עתיד להרוס, אל תבוא. הרב, אבל זה ישיבות עם החברים. נכון. אבל הבן אדם הזה כל פעם הוא משפיל אותך והוא רומס אותך, ואם אתה תגיב לו, תראה לא יודע איך להתמודד עם זה, נכון? עדיף שלא תהיה בסיטואציה. תברח מהסיטואציה, רחוק, רחוק, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר. שזה הרפואה הכי, הכי, הכי טובה בעולם. ואני אומר לכם את זה פה היום, שזה, כל השיעור שלי, הוא מיוסד על הגמרא הזאת. אמר זעירי, אמר רבי חנינה, אין בן דוד בה. המשיח לא מגיע. למה? עד שיכלו גסי הרוח מישראל. עד שיכלו כל האנשים הגפתנים שנאמר, כי אז אסיר מקרבך, עליזי גאוותך. מה זה בן אדם שהוא גס רוח? אני אף פעם לא טועה. עד שאלה לא ייגמרו, לא בא המשיח. עכשיו אתם מבינים למה עשיתי את השיעור תורה הזה? בראש ובראשונה, במעלה הגבוהה, קודם כל אצל הקדוש ברוך הוא, לפני הכיפה, הזקן, ציצית, חצאיות, שלים, מידות. תתלבש בצניעות, תתלבשי בצניעות, תשים כיפה, אבל תעבוד על מה? בראש ובראשונה, על המידות. לא להיות בן אדם גאפתן שרוח. להיות בן אדם שכיף לשבת איתו. לא שהוא מעביר עליך כל שני ושלישי ביקורות. ומה, אתה ככה, אתה לא ככה, אתה כן ככה, לא אמרת לי ככה, למה אתה ככה? זה אנשים שלא כיף לשבת בחברתם. למה יש את השיעור הזה? אתם אל תהיו כאלה. כל מה שדיברתי, ורוב השיעורים שלי הם כאלה. הם קודם כל סור מרע. תפסיק לעשות דברים רעים. שמכיסים את הסביבה, את המשפחה שלך, את אשתך, את בעלך, וזה יהיה חיים הרבה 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 יותר טובים. ואומר המהרש"א, למה המשיח לא בא בגללם? בגלל שמישהו בעל גאווה דוחק את רגלי השכינה. איפה שיש בעל גאווה, השכינה לא רוצה להיות שם, בורחת. ומה אנחנו עושים כל הזמן? מה המטרה של השיעורי תורה? לקרב את השכינה לעם ישראל. ואז מגיע מה? מגיע הגאולה. אבל שיש אנשים בעלי גאווה, אומרת הגמרא, הם לא, הוא לא, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להיות פה. עכשיו אני הולך להגיד לכם משהו קצת קשה, אבל אני מקווה שאנשים לא ייפגעו פה. אני שואל את עצמי את זה. איך אני יכול ללכת לישון בלילה אם פגעתי ביהודי או ביהודייה, או ביהודייה כלשהי? איך יהודי יכול ללכת לישון בלילה, איך יהודייה יכולה ללכת לישון בלילה אם חס ושלום פגעת באיזה מישהו? איזה מין יהודי אתה? איזה מין בעל אתה? אם אתה אומר לאשתך, אם היית מורידה עוד כמה קילוגרמים פחות, היית מושלמת. תדע לך, במילים האלה שאמרת, במילים האלה שאמרת לה, לא רק שהרסת לך את הנישואים, הרסת לה גם את כל החיים. ברגע שאתה אומר מילים כאלה קשות, תדע לך, יש לזה מחיר. ברגע שאת אומרת לבעלך, אתה לא גבר, אתה לא יודע לפרנס, אתה לא יודע לעשות מה שגבר צריך לעשות, אתה כלום, אתה שום דבר, לקחת לו את הגבריות שלו, לקחת לו את הגבר שבו, ושלוקחים לגבר את הגבר שבו ואת הכבוד שלו, את לא הורסת לחק את הניסויים ואת כל המערכת של החיים, את גם הורסת לו את החיים, שזה הדבר הכי קשה שיש שבן אדם יכול לשמוע, שהוא כלום. כי אם לקחת לאישה את המהות שלה, אם לקחת לאישה את היופי שלה ואמרת לה שהיא לא יפה, לקחת לה את הנשיות שלה, לקחת לה את הכל. היית רוצה שפעם ידברו ככה לבת שלך? גאפתן שרוח שכמותך. אתה מדבר על הקילוגרמים שלה? אם היה לך קילוגרם שכל, לא היית אומר את מה שאתה אומר. תדעו לכם, שמילים רוצחות, מילים פוגעות, מילים זה דבר אכזרי.
תשמור אותם אצלך. תשמרי אותם אצלך. אם פגעת ביהודי והלכת לישון בלילה, תדע לך, משהו לא בסדר אצלך. זה לא אצלו לא בסדר, זה משהו אצלך לא בסדר. ואם אתה חושב שאתה בסדר, תדע לך. על זה מה שהתורה דיברה. אתה גס רוח, אתה גאפתן. אתה לא בן אדם. כי כל המהות של היהודי, אמר את זה רבי עקיבא, זה אהבת ואהבת לרעך כמוך. זה לאהוב את מי שעומד מולך. ומה ששנו עליך, הלל הזקן אמר, אל תעשה לחברך, אף פעם. מילה רעה ממיתה. מילה רעה יכולה להרוס חיים של בן אדם. מילה רעה יכולה להרוס בן אדם. סטטוס בוואטסאפ יכול להרוס בן אדם. שכתבת או שכתבת למישהו מילים פוגעניות בקבוצה של החברים והרסת אותו, תדע לך, זה הכל עליך אחרי זה, מה שיקרה. כי אם אתה מרגיש נוח לפגוע באנשים, תדע לך, משהו ביהדות שלך קצת השתבש. כי בן אדם צריך להישאר בעל מידות, לא לפגוע באף אחד. ואם חס ושלום פגעת, בקש סליחה. זה לא בושה, זה מעלה. שבן אדם מבקש סליחה, זה לא מקטין את עצמו, הוא מרים את עצמו. הוא נהפך להיות בן אדם גדול. הוא נהפך להיות בן אדם גדול. לפעמים, ואני שמח שפה הבנות צעירות עוד, ועוד לא התחתנו, אבל בעזרת השם הם כן התחתנו. אף פעם אל תלכי אחרי גבר בגלל הכסף שלו. אף פעם לא. בגלל מה שהוא מציע או מה שהוא מראה. כי אם הלכת אחרי הכסף, את גם תשבי ממורמרת אחרי שנים. ותגידי, איך נפלתי לבעל קמצן שלא מוכן לשים עליי אגורה, אבל לפני זה הוא שפך והראה לי וזה. אומר הקדוש ברוך הוא, הלכת אחרי הכסף, לא אחרי המידות שלו, לא אחרי איך שהוא ומה שהוא, אלא מה שהוא מציע. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אראה לך מה זה כסף. אל תלכו אף פעם אחרי הכסף או אחרי הדמיונות, תלכו אחרי בן אדם שאתם רואים שהוא בן אדם. ובן אדם לא יכול להיות שחקן הרבה זמן. אומרת התורה שחייב לאהוב את אשתו כגופו ומכבדה יותר מגופו. אפס כי לא ימנע באהבתו אותה, תחפשי אחד שיהיה מרוכז רק בך. ויואב רק אותך, לא משנה איך את נראית. שלא תתעורי אחרי שנים ותגידי איפה הייתי. למה לא שמעתי לאברהם שדיבר בשיעור? שאני צריכה ללכת אחרי גבר עם שכל, ללכת אחרי הלב, בעל מידות טובות. אני משתדל שכל מי שאני בעזרת השם, בעזרת השם יתברך, אני מברך אותו. אחרי השיעור, הרב תברך אותי לזיווג. אני הולך בדרכי הרב שלי איך שהוא מברך תמיד, גם נשים וגם גברים. הלוואי שתמצאי גבר שיוריד לך כל לילה דמעות של אושר. הלוואי וכל הגברים פה ימצאו אישה שתעשה להם נחת רוח ובאמת תיתן להם לבכות, אבל רק מאושר. שכיף לי איתה, שסבבה לי איתה. שלא הלכתי אחרי מה שהיא מציעה, אלא אחרי מה שהיא באמת. אני צועק את זה בשיעורים. רבותיי, תסתכלו על המידות. את יושבת בבן אדם עם איזה מישהו, איזה שידוך. תראי איך הוא מדבר למלצרית. תראי איך הוא מדבר לאמא שלו. ככה הוא גם ידבר אלייך. תראי איך הוא מתנהג. תראי איך היא מכבדת את אמא שלה. אם היא מפנה ביום שישי אחרי הקידוש את הצלחות, עוזרת לכולם, או שהיא בורחת לחדר. או שהיא הולכת לסלון. אני לא ראיתי, לא שמעתי, אומרת ככה, הופה, לא קרה כלום. לא. מה, זאת את? איי, איי, איי. קיבלתי שיחת טלפון לפני כמה ימים, וואי, וואי, חייב לספר לכם. שני בני זוג על הקו, נשואים,
ברוך השם, ברוך השם, תכף תגיד למה אני אומר ברוך השם. הרב, תגיד לו שלא ילחצי על הכפתור של הערבייה. הרב, אם הוא לוחץ על הכפתור הזה, אני מפחד להיות ערבייה. אני ערבייה, הרב, ערבייה. אז אני אומר לו, תגיד לי, למה אתה לוחץ על הכפתור של הערבייה? הרב, אני רק אומר לה, באמת, בפשיטות, ברכות, הרב, ברכות. שהיא דומה לאמא שלה. אתה רואה? אתה רואה שהוא לוחץ על הכפתור? אני אמרתי לו, יחרב בטח, אני יכול לקל אותו בערבית. יחרב בטח. בטח ש... תחשבו, תמיד, איך לא לגרום בעיות. ואל תלחצו לאנשים על הכפתור שכואב להם. אל תלחץ לבן אדם אף פעם על הכפתור של המפלצת. אתה יודע שזה כואב לו? אל תגיד לו את המילה הזאת. אתה יודע שזה מכאיב לו? אל תגיד את זה. כי אחרי זה אל תתפלא שפתאום אתה רואה בן אדם אחר. אישה אחרת פתאום אכזרית, או גבר פתאום נהיה אכזרי. כי דרכת לו על המקום שלא היית צריכה לדרוך עליו. כי אמרת לו את המילה שאף פעם לא היית צריכה להגיד לו אותה. תדעו לכם שחזל הכי הרבה סלדו מאנשים שהם גסי רוח. זאת אומרת, עכשיו אני אלמד אתכם סוד, שזה סוד בעולם הגמרות, התורה. איך אתה יכול לבדוק בן אדם? אתם יודעת איך? לבדוק אותו וכעסו. לא, דווקא בזה לא שופטים. איך? לא. אה, את לדעת איך? כן. בואו תקשיבו טוב איך אפשר לבדוק בן אדם. מה חזל תמיד אמרו לבן אדם שרצו לדעת מי הוא ומה הוא? לא, תקשיבו, יפה, כל התשובות פה הן נכונות, גם מה שאמרו פה, גם מה שפה, אני לא אומר שלא. אתה רוצה לדעת מי הולך להיות הבעל של הבת שלך, אתה רוצה לדעת אם הוא בחור טוב, מה תגיד לו לעשות? דבר. דבר. כשבן אדם מדבר, אתה יודע גם מה המחשבות שלו. הוא לא יכול להיות שחקן הרבה זמן. הוא לא יכול להיות שחקן הרבה זמן, אי וואו. פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, אתה יודע מי זה הבן אדם. אתה רוצה לדעת אם היא תהיה בחורה טובה? דברי. בשיחה, אומרים חזל, בטון של הבן אדם, בדיבור שלו, הנושא שיחה שלו, זה מה שהוא. זה הנוסחה הכי טובה לדעת איזה בני אדם. אם יש קומיוניקיישן, אם יש שיחה טובה, אם יש קליק, זה מצוין. זה הבן אדם. זה הדבר הכי טוב שאתה יכול לבדוק, מי זה הבן אדם תמיד. למה? כי מוצא פיו של האדם, מוצא פיו של האדם, אתה יודע בדיוק מי זה הבן אדם. אני רוצה להגיד לכם את זה משהו, ובזה אני אסיים את השיעור. אומרת הגמרא, תנו רבנן, ארבעה אין הדעת סובלתן. יש ארבע אנשים, אי אפשר לסבול. ואלו הם דל גאה ועשיר מכחש וזקן שהוא מנעף ופרנס שמתגאה על הציבור. בן אדם שאין לו כלום והוא מתגאה על משהו. בן אדם שאין לו שום דבר והוא מתגאה. ואחד שהוא גאה ועשיר והוא מכחש אנשים שהם קטנים ממנו. את האנשים האלה אי אפשר לסבול אותם. הוא לא יכול לקבל שיש מישהו שיותר טוב ממנו. הוא לא יכול לקבל שיש מישהו יותר חכם ממנו. היא לא יכולה לקבל את זה שחברה שלה אולי יותר חכמה ממנה. אי אפשר. אומרים חז"ל, אומרת הגמרא, תדע לך, אלה אנשים מאוד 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 בעייתיים שאין הדעת יכולה לסבול אותם. אני רוצה להגיד לכם משהו, שתיקחו אתם את זה לכל החיים. שזה הדבר אולי בין החשובים של השיעור הזה. תדעו לכם שהיה אחד בתורה שהקדוש ברוך הוא אהב אותו מאוד, מאוד מאוד מאוד. ושהוא אמר לו, בוא, אני רוצה שאתה תהיה המנהיג של עם ישראל, בוא. אמר לו, אני רוצה להקריא לכם את מה שהוא אמר לו. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, תשלח נא ביד תשלח. מה זאת אומרת? אומר הרמב"ן, ביד מי שאתה רגיל לשלוח? מה אתה רוצה ממני? תמיד אתה שולח את אהרון אחי. איזה בן אדם מפרגן.
למי הוא מפרגן? לאח שלו. אתה רוצה לעשות אותי מנהיג? מי אני בכלל? יש לתארון, אח שלי הגדול, שלח אותו, מה אתה רוצה ממני? אני לא ראוי לשליחות נכבדת כזאת, ואל תשלח ביד כבד פה וכבד לשון. מי יקשיב לי? מי יקשיב לי? אני מגמגם, אני לא יודע לדבר, אני לא יודע שום דבר. יש כולם יותר טובים ממני. וההסבר לזה, אומר הרמב"ן, בגלל הסרבנות הזאתי, שהוא התווכח עם הקדוש ברוך הוא שבוע. שבוע של ויכוח עם השם. שבוע עם השם. בכל הסרבנות הזאתי, זה הענבה של משה רבנו, שאמר לו הקדוש ברוך הוא, והאיש משה, ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. למה? כי הראש שלו תמיד היה איפה? באדמה. אתה רוצה לדעת אם בחורה טובה? אתה רוצה לדעת? תראה אם שאתה מדבר איתה, היא מסתכלת אליך ישר לתוך העיניים. אם היא מסתכלת בביישנות, פעם עליך, פעם על הרצפה, מתביישת, ענבה, בחורה טובה. זה לא אני אומר את זה, זה התורה כותבת את זה. אבל אם היא אומרת את הדברים דיירקטלי, איך אומרים, קורקט, ישירות, ידע לך, זה יכול לעבוד לך, חד ושלום, בעיה בעתיד. למה? כי זה יכול להיות בן אדם שהוא יש בו קצת ממידת הגאווה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, כל אדם שיש לו גסות הרוח, כאילו הוא עובד עבודה זרה. שנאמר, תועבת אדוני כל גבה לב. מי שהוא גס רוח, זה כאילו עובד עבודה זרה, אומר רבי שמעון בר יוחאי. ולא תועבי כל תועבה אל ביתך, אמר רב חיסדא, ויתם אמרו כבר, כל אדם שיש לו גסות הרוח, אמר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. מי שהוא בעל גאווה, הקדוש ברוך הוא לא נמצא לידו. הוא חושב שהוא יודע הכל, הוא חושב שהוא מבין הכל, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא לא נמצא איתו. אני רוצה לתת לכם איזה דוגמה. שמי שיחשוב אי פעם לצייר מישהו, יחשוב על הסיפור הזה שאני אמרתי אותו עכשיו. היה אברך אחד שבמשך 10 שנים, כמעט 10 שנים לא יכול להביא ילדים. 10 שנים. עשה את כל הסגולות האפשריות. הלך לאין ספור רבנים. הלך לכל הדברים הכי גדולים שאפשר לעשות אותם, הוא עשה אותם. למה אין ילדים? הוא הלך לרב שלו, אמר לו, תקשיב, או שאני מתגרש מאשתי, או שאתה אומר לי למה אין לי ילדים. אמר לו, אני לא יכול להגיד לך, ואני גם לא יודע למה אין לך ילדים. אבל אני רוצה שתחשוב בראש שלך, היום בלילה. במי חס ושלום אתה פגעת, ועשית לקדוש ברוך הוא צער כזה גדול, שהוא צריך לצער אותך ככה שלא יהיה לך ילדים. אמר לו, הרב, אני כל היום בתוך בית המדרש, הרב, במי אני אפגע? אני כל היום או לומד תורה, או מלמד תורה, או עם האישה, או עם הילדים. אני אין לי שום דבר. אמר לו, לך תחשוב בבית. כי לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מעביר צער כזה בן אדם. לא יכול להיות דבר כזה, בלי שהוא עשה משהו. הלך הביתה, שכב במיטה, ואומר את התורה, אומר הזוהר הקדוש, שבן אדם עושה תשובה, ורוצה לדעת באמת, למה ומה קורה, יעשה חשבון נפש עם עצמו, ואז השכינה באה לו לאוזן ולוחשת לו את העבירות שלו. כך אומר הזוהר הקדוש. והוא נזכר שלפני 12-15 שנה שהוא היה צעיר, בחור צעיר, לומד, הוא ישב בבית כנסת וישב ללמוד לבד. והייתה שם איזו אלמנה אחת, צעירה, עם 2 ילדים, שהייתה... תדעו לכם שמי שמצייר אלמנה זה אוי ואבוי, הגמרא כותבת את זה וגם התורה כותבת את זה שאסור לצייר נשים אלמנות, נכון? אומרת התורה שזה דבר חמור מאוד. והם הפריעו לו ללמוד, הילדים, הם רצו בבית כנסת, אז הוא אמר לה, גברת, תקחי כבר את הילדים שלך מפה, אני רוצה ללמוד, את לא רואה שאני לומד? אבל אני צריכה לנקות את הבית כנסת, אני לא יכולה, אין לי איפה לשים אותם. גברת, תקחי את הילדים שלך מפה, גברת, אני מבקש ממך, זה מפריע לי ללמוד, אני פה לומד, מה יותר חשוב? שהבנס תהיה נקי או שאני אלמד? אמרה לו, מה אני אגיד לך, אבל זה הפרנסה שלי, אני אישה, אין לי בעל, אין לי כלום, אני פה, וזה, גברת, זה לא מעניין אותי בכלל.
תקחי את עצמך או עם הילדים ואז היא אמרה לו משפט שתזכרו אותו טוב טוב כל החיים שלכם. בדמעות, תוך כדי שהיא מחזיקה את המטטה ביד, היא אמרה לעצמה בלחש וגם שהוא ישמע, מי ייתן ואף פעם לא תזכה לצער גידול בנים כזה כמו שאתה, כי לגדל ילדים זה צער, כמו שאומרת, בצער גידול בנים, בצער אל תלדי בנים. הלוואי ולא תזכה אף פעם לזה. הלך האברך הזה לרב שלו בבוקר, אמר לו הרב, אני יודע למה זה, אבל איך אני מוצא את האלמנה הזאת? אתה יודע כמה שנים עבר? אני אפילו לא זוכר איך היא נראית. אמר לו, לך לבית כנסת הזה, אולי הם יגידו לך איפה זה. הוא גר בבני ברק, הוא נסע לקריית שלום, לתל אביב. הלך, חיפש, לא מצא. שאל, אמרו, אתם זוכרים, הייתה פה פעם מישהי? תדעו לכם שבסוף הוא מצא אותה. היא זכרה אותו או לא זכרה אותו? זכרה אותו. אמר לה, אני מבקש ממך, מתחנן, ירד על הברכיים בבחיות. אמר לה, אני מבקש ממך, תמחלי לי. אני מבקש ממך שתמחלי לי, בבקשה ממך. תמחלי לי. אין לי ילדים עד היום. תמחלי לי בבקשה. אמרת לו, אני מוכרת לך בלב שלם. אחרי שנה אשתו נפקדה להיריון. תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד בין אדם לחברו. ואומרת הגמרא, יותר מבין אדם למקום, יותר מבינינו לבינו, לשם יתברך חשוב שאף פעם לא נפגע בחברים שלנו ובחברות. נכון. ואומרת התורה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל אדוני, גם דור עשירי לא יבוא להם בקהל אדוני עד עולם. יש עם אחד שנקרא עמון, יש עם אחד שנקרא מואב, והם לא יכולים להתגייר אף פעם. אומרת התורה, למה? על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ומים. תדע לך, להיות בן אדם גס רוח זה אף פעם לא שווה. גם אם אתה צודק והוא טועה, אף פעם זה לא שווה. כי הקדוש ברוך הוא מסתכל איך אתה חיבדת את הבן אדם, איך אתה דיברת אליו, איך אתה המלכת אותו, איך גרמת לו להרגיש שהוא יותר טוב ממך. ולסיום, אני יכול להגיד לכם שיש שלוש סוגים של אנשים שהחיים שלהם אינם חיים. אומרת התורה, מי הם? הרחמנים מדי, הרתחנים וענייני הדעת. ואמר רב יוסף שכולם היו אצלו, כולם הוא היה כזה. מה זה הרתחנים? מה זה בן אדם שהוא רתחן? בלשון הרחוב, תסביכן. תסביכן. בן אדם שהוא כל הזמן בתסביכים. מי זה הבן אדם הזה? זה בן אדם שאף פעם לא יהיו לו חיים. בן אדם שכל הזמן הוא חושב שמדברים עליו, כל הזמן הוא חושב שהוא מרכז העניינים, אז אם לא הזמינו אותי, אז אוי ואבוי. והוא לא יכול להיות בחברה של אנשים, כי כל רגע הוא חושב מה הוא חושב עליו, מה היא אמרה עליה, מה הוא אמר עליו. אי אפשר לחיות ככה. בגלל זה אומרת הגמרא, חייהם אינם חיים. מישהו רתחן, מישהו תסביכן. ואחרי זה הוא אומר לך, עזוב אותי, טוב לי לבד. טוב לי להיות לבד, בטח טוב להיות לך לבד. טוב לך להיות לבד, וטוב לעולם להיות לבד. שהוא בלעדיך, למה? בן אדם שהוא תסביכן, אי אפשר לשבת איתו רגע. אישה שהיא תסביכנית, אי אפשר להיות איתה. ואני רוצה לתת לכם עצה. אם דיברו עליך אי פעם מישהו, מישהי, זה אומר שהם לא יכולים להגיע לרמה שלך, שהם מקנים. זה אומר שבן אדם תמיד רוצה להיות כמוך, אבל לא יודע איך, אז מה הוא עושה? הוא מדבר עליך. ותהיה בטוח שמנסים לחכות אותך, אבל הם לא יכולים. כי כמוך, יש רק אחד. ואם הבן אדם הזה ממשיך ומדבר עליך, וחד ושלום, אוכל עליך איזה תסביך, תדע לך, אולי הוא מחפש את הקרבה שלך, והוא באמת לא יודע איך. אני רוצה להגיד לכם משהו. לכל מי שעובר פה דברים קשים, או עבר דברים קשים אי פעם בחיים שלו, ואין מישהו שלא עבר, חס ושלום, אני מקווה שלא יעבור. כל דבר קשה שעברת, ואפילו דבר קשה מאוד, תדע לך, זה עזר לך להיות הבן אדם החזק הזה שאתה היום. אתה עברת ילדות קשה, את עברת ילדות מאוד קשה.
אבל זה ילמד אותך אי פעם להיות אמא טובה הרבה יותר. זה ילמד אותך להיות אבא שאף פעם לא פוגע בילדים שלו. אתה ראית פעם מה זה אבא שהוא מסומם, מה זה אבא שהוא אלכואליסט, מה זה אמא שעושה הרבה הרבה דברים שהם לא טובים. זה כדי שאתה לא תעביר את הילדים שלך את הדבר הזה. חווית בגידה קשה, חווית בגידה נוראית. זה שרף לך את כל האמון, זה שרף לך את כל החיים. זה דבר שהוא קשה לעבור, אבל אתה יודע למה עברת אותו? כדי שאתה אף פעם לא תעביר את זה לאנשים אחרים. עברת דברים מאוד קשים במציאות, בכל המישורים. אתה יודע למה עברת את זה? כדי שאף פעם בחיים לא תעביר את זה לאנשים אחרים. וזה היה כדי, רק כדי לעצב אותך ולהיות הבן אדם או האישה היום שאת היום. זה רק הדבר הזה עשה אותך לבן אדם הרבה הרבה יותר חזק. תזכרו את זה תמיד. קהל קדוש, אני מקווה מאוד מאוד שהמסר היום הוא עבר כמו שצריך. לא להיות אנשים גסי רוח, לא להיות בן אדם שהוא אין לו חסרונות, יש לו רק יתרונות. הוא אף פעם לא טועה, הפוך. אומרת התורה שמי שרוצה להגיע למעלות גבוהות, שבע ייפול צדיק וקם. הצדיק תמיד ייפול. אבל למה? כי הוא רוצה להיות צדיק אמיתי. זה בסדר שיש נפילות, אין בעיה, אומר הקדוש ברוך הוא. אבל מהנפילה הזאת תמיד תקום. תהיה תמיד בן אדם שהוא קם מהמקומות הכי נמוכים שיש. זה יגביע אותך עוד יותר. זה מה שהשיעור הזה בא להגיד לך. איך להיות בן אדם שהוא הרבה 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 יותר רציני בעבודת המידות שלו של החיים. כי זה מה שיזכרו ממך. למי שהיה פה פעם האחרונה, אני מקווה שלו בלוויה חד ושלום. תמיד אתה רוצה לשמוע איזה בן אדם טוב הוא היה. פתאום יצעק מישהו מהקהל, היה לו 300 עוקבים באינסטגרם. תגיד לי, את מי זה מעניין עכשיו? היא הייתה הבחורה הכי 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 בשכונה. תגיד לי, את מי זה מעניין עכשיו? רוצים לשמוע איזה בן אדם טוב היית. זה מה שזה סוף החיים של האדם. רוצים לשמוע איזה בן אדם בעל חסד, איזה בן אדם בעל תורה, בעל מצוות, בעל מעשים טובים. וזה מה שתיקחו אתכם. ולכם, הבנות היקרות שיש פה, אני אומר לכם את זה מראש. אף פעם אל תיתנו לאף גבר לפגוע בכם, אם נתתם לו להתקרב אליכם ביותר מדי. אף פעם לא. בחיים. ואני אגיד לכם מה שאמרתי לפני כמה ימים. אם הקדוש ברוך הוא הזיז מישהו מהחיים שלך, אל תרדוף. אל תרדוף. אם בן אדם אומר לך שהוא לא אוהב אותך, אל תרדוף אחריו. בחיים לא. לעולם. כי אם הקדוש ברוך הוא הזיז אותך ממנה, אם הקדוש ברוך הוא הזיז אותך ממנו, הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא בדיוק עושה. כי הוא יודע הכי טוב מה בשבילך. הוא יודע הכי טוב מה בשבילך הכי טוב. אף פעם אל תהיו כאלה שרוצים אחרי אנשים. למה? שנפסק דבר אחד בחיים, זה בשביל שדבר טוב אחר יתחיל במקומו. לא, אבל אני לא רוצה שזה ייפסק, אבל השם הוא רוצה בשבילך שזה ייפסק. למה? שיהיה לך את הכי טוב שיש. כי השם יתברך, תמיד אוהב אותי. עם מה? אם אני עושה את מה שהוא אומר. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי. תודה רבה לכם, תודה רבה רבה רבה. מי ייתן? שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת גם? ומעיון בת טובה. אריה בן רוזה, קדוש ברוך הוא, ילד משתם מעלה מעלה, ונגיד שוב פעם שכל השיעור הזה הוא מוקדש להצלחה ושמירה של כל חיילי צה"ל וכוחות הביטחון ולהחזרתם של כל החטופים ולרפואה שלמה של כל חולי עמו ישראל ולרפואה שלמה של אנה אביה בתינה מרים, השם ישמריה ויחיה, ולאבי אלפי הבדלות, לעילוי נשמת ישורון בן שרה זכרון לברכה ורועים בן אילנה זכרון לברכה, רוח השם תניחם בגן עדן, הם וכל מי צהל השמים מהם, וכל החיים וצריכות, וכן ירצו נאמר אמן. היום היום הולדת שלו, שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעלה את הנשמה שלו מעלה מעלה בכל העולמות, ושתמיד יצא טוב מכל הדברי תורה שאנחנו עושים בבית הקדוש הזה, ובכל באמת,
רוצה להודות לך דניאל ולכל המשפחה היקרה ולכולם, כולם, כולם פה, שתמיד הם מזכים אותי, ידרוש פה עברי תורה ולחזק את עם ישראל בכל העולם, מכל הצילומים שעד היום עשינו פה, השתבח שמולד, התחזקו המון אנשים, ושבדר השם המשיכו בכל המלאכה של הקודש הזאת, ותודה רבה לכם על כל מה שאתם עושים, ושאתם ככה אוהבים ומוכירים את התורה ואת המצוות, ובמיוחד אותי, ואוהב אתכם מאוד על הכל, ומי ייתן ותמיד אנחנו נהיה ביחד לנצח, עד ביד גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך רבה לנו תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. יגדל ויתקדש שמרבה. אמן.